שאחד הדברים המהותיים בחברה הישראלית שהתחיל השיח הזה על גזענות, זה שאנשים לא מפרידים בין אינדיבידואל לבין ממסד. ואנשים, רוב האנשים כועסים על אנשים אחרים, על אמירות כאלה ואחרות, ולא מבינים בעצם שהבעיה הקריטית שלנו היא לא עם אינדיבידואלים, אנשים גזענים שאומרים דברים מגעילים, אלא הבעיה שלנו היא יותר ממסדית, ואני רוצה רגע להסביר. בנימין נתניהו אמר לפני שבוע וקצת שקפץ לו הגן המזרחי. אוקיי. שאני מסתובב ברחובות ואני שומע הרבה אנשים אומרים דברים גזענים. אני שמעתי כשהגיעו המהגרים מברית המועצות לשעבר מה הגברים שלהם עושים ומה הנשים עושות. אני שמעתי כשהגיעו יוצאי אתיופיה לישראל, אני שמעתי כמה שחור זה רע וכמה שחור זה לא טוב וכמה חוסר פיתוח יש בהם וכו' וכו', כשכמובן פיתוח אנחנו מדברים על היכולות להסתגל לעולם המערבי, שדרך אגב הוא לא מערבי והוא גם לא כל כך גדול מבחינת היוניברס שלנו, כי בעולם המערבי המודרני חיים פחות אנשים בעולם הלא מערבי הלא מודרני. ואני חושב שבמקום הזה, כשבנימין נתניהו אמר את זה, זה לא הפריע לי ברמה האישית כבנימין נתניהו. מה כן הפריע לי? הפריע לי שראש ממשלת ישראל חושב שכשהוא מתעסק בדברים בצורה לא רציונלית, זה משהו שהוא מזרחי. זאת אומרת, הרציונליות הוצאה מהמזרחיות ועברה התקה. ראש הממשלה לא רוצה תאגיד, כן רוצה תאגיד, ופתאום הייתה ישיבה, ואז הוא אמר לכחלון, אתה יודע מה? לא מתאים לי. וברגע שאתה אומר, אתה יודע מה? לא מתאים לי, זה מזרחי. אירופאי זה היה משהו אחר, או מערבי. עכשיו, ברמה הזאת, אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על זה, אין חשיבות לבנימין נתניהו. בנימין נתניהו ילך הביתה, שלום על ישראל, ויבוא מישהו אחר. זה לא מעניין אותי. זה גם לא מעניין אותי ברמה הזאת, בן גוריון, או לא מעניין אותי מישהו אחר. מה כן מעניין אותי? מה שמעניין אותי הוא דפוס. כי הרי החברה הישראלית קמה עוד לפני שהוקמה המדינה הזאת ב-1948. זה מצחיק לחשוב על זה, אבל החברה הישראלית נמצאת פה כבר ככה סוף המאה ה-19 הניצנים, ואז תחילת המאה ה-20 היא מתהווה ומתגבשת, והיא הולכת ומתגבשת עד היום, אם יותר. אז עכשיו, בתפר הזה אני רוצה להסתכל על החברה הישראלית, וקודם כל להגיד מה ההבדל בין גזענות ממוסדת, ממסדית, לבין גזענות אינדיבידואלית, ואז לדבר על ההשלכות החברתיות שלהם. גזענות ממסדית, ההבדל בינה לבין גזענות אינדיבידואלית זה שההשלכה שלה היא באופן ישיר על חיי היום-יום שלנו בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים. אני אתן דוגמה. חברה טובה שלי, פרופסור יפעת ביטון, פרופסור למשפטים, הלכה ובדקה פסקי וגזרי דין בבית משפט והבדילה בין אנשים לפי מוצא אתני. והיא מגלה שאנשים עם שם משפחה מסוים נפגעים יותר מאותן עבירות או משפחת עבירות מאשר אנשים עם מוצא אחר. שני פרופסורים, פרופסור רובינשטיין ופרופסור ברנר, הלכו ובדקו אך ורק על פי שמות משפחה, אני חייב להגיד את זה. הם לא בדקו האם באמת האדם הוא כזה או אחר, פשוט בדקו שם משפחה. מה שאומר שאנחנו מצמצמים עוד יותר את הגזענות הממסדית, בדקו שכר לפי שמות משפחה. המחקר נעשה לפני כמה שנים, שלוש אם אני לא טועה, התפרסם בג'ורנל של, ג'ורנל מאוד חשוב בכלכלה, והם מגלים ששכירים עירוניים ואנשים שהם עצמאים עירוניים, שמפרידים ביניהם ולוקחים רק את השכירים, אנשים לפי שם משפחה מרוויחים כ-30% פחות אם יש להם שם משפחה שהוא מזרחי מובהק. המסקנה שלהם זה אם, איך? אז הם לא בדקו נשים, הם בדקו רק, נשים אנחנו יודעים, נשים מרוויחות בממוצע 32%. ברור, נשים תמיד מקבלות פחות. ההיררכיה הנשית היא תמיד יותר נמוכה. אם הייתי ביום האישה הפמיניסטי או יום האישה הבינלאומי, אז הייתי מדבר על ממסדים פטריארכליים, אבל אנחנו לא, אנחנו ביום הגזענות. הוא מגלה ש... רק על שם משפחה, שכיר עירוני, ירוויח כ-30-35% פחות משכיר עירוני עם שם משפחה אשכנזי. המסקנה שלהם לשכנז את שם המשפחה, המשכורת תשתכנז בהתאם. עכשיו עולה השאלה, איזה ממסדים אנחנו יכולים להסתכל עליהם? עכשיו, השיחות שהיו לי עם נירה,
השיחות SMS, לא וואטסאפ. צריך להגיד את זה. היא לא משתמשת בוואטסאפ עם אנשים שהיא לא מכירה. אני מקווה שאני עובר ל-SMS, לוואטסאפ עם עכשיו מה-SMS'ים. אז חשבתי על העניין הזה, וחשבתי כאילו מבחינתי, איזה ממסד אני רוצה לדבר עליו. זה אני יודע, כולם אומרים לי בית משפט העליון, בסדר. נדבר על בית המשפט העליון. אני רוצה קודם לדבר על מערכת החינוך. למה מערכת החינוך? כי מערכת החינוך מציגה איזה אוקסימורון. הנגדה פנימית כזאת, משעשעת. פעם, כשאני הייתי סטודנט לתואר ראשון, אמרו לנו באוניברסיטה את המשפט המאוד דבילי. חינוך הוא סולם למוביליות בחברה המודרנית. אוקיי, מגניב. מה זה חינוך הוא סולם למוביליות בחברה המודרנית? תן לכם דוגמה. אני לא יליד הארץ, אני יליד עיראק, הוריי נולדו בעיראק, אני הגעתי לישראל, ההורים שלי באו עם השכלה אקדמית כזאת או אחרת, ואז עם השנים, כי אני התקדמתי עוד יותר בסולם ההשכלה, אז אני, זה עוקב גם מוביליות חברתית. הסטטוס שלי יותר גבוה, אני רק קרא לי דוקטור, יש לי קביעות במוסד הציבורי שאני מלמד, אתם משלמים את המשכנתא שלי, אני מקבל שכר פחות או יותר לא רע, יותר מהשכר הממוצע והרבה יותר מנחים. ואז אנשים יכולים לבוא ולהגיד, תקשיב, הנה, שיחקת אותה. בוא תעמוד, נצלם את הפוסטר, נרשום מעליך חינוך סולם למוביליות בחברה המודרנית, וזה עובר. אממה, התחלנו לבדוק האם חינוך הוא באמת סולם למוביליות בחברה המודרנית. מה זאת אומרת? לקחנו ילדים ממקומות שונים, ובדקנו איך ילדים ממקומות שונים מתקדמים דרך חינוך בסולמים שונים חברתיים. מה גילינו, למרבה הפלא, שחינוך הוא לא סולם למוביליות בחברה המודרנית. אם תגידו לי איפה נולדתם, ונלך נסתכל בטבלת האשכולות, אשכולות שהם בעצם אומרים כמה כסף אנשים שאתם גרים סביבה מכניסים, איזה גנים יש, כי אתם יודעים, כסף זה אומר גנים יותר טובים, בתי ספר יותר טובים וכו' וכו'. אם נעשה את זה, אני יכול לדעת בהסתברות מאוד גבוהה מה יהיה העתיד שלכם. בנוסף, עוד מחקר כזה קטן על עוני, גילינו שעוני זו מחלה חברתית. עוני הוא מדבק. מה זאת אומרת הוא מדבק? אם בדור הראשון המשפחה שלך ענייה, בדור השני היא תהיה ענייה מאוד, בדור השלישי היא תהיה ענייה מחפירה. למה? כי קרוב לוודאי שאתם גרים במקום שהערך של הנדלן והמשאבים הוא לא גבוה, זאת אומרת שיהיה להעביר לדור הבא משהו שהוא בסכום, לא גרים בלב תל אביב שדירה עולה פה מיליונים. סליחה? יוקר המחיה עולה במקומות שיש לאנשים כסף לשלם על יוקר המחיה הזה. עכשיו אני אספר לך סיפור מדהים. לא, אבל כשאת אומרת שאין מה להעביר ויוקר המחיה עולה, אז יש עוד פחות. ברור. אני אספר לך גם משהו מדהים. גילו שהרשתות, אלה המגה וכל הרשתות, שלא יתבעו אותי מגה, כל הרשתות האלה מגלים שבפריפריה המחירים שלהם יותר גבוהים מהמרכז. כי יש להם בלעדיות. תבינו עד כמה זה אבסורד העניין הזה. כולם אומרים שיקר לגור בתל אביב. זה אבסורד. עכשיו, מה אנחנו מגלים? שופרסל שלי. כן, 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 כן. חבר'ה, 20 שנה יש להם בלעדיות, כי הם סגרו את זה מראש מעצה. זה חלק מהעניין. אבל מה שקורה זה בעצם עוני מדרדר בתוך המשפחה. עכשיו, כשעניים יותר ויותר, הגנים פחות טובים, המורים שמגיעים לבתי ספר הם פחות טובים, הבית ספר עצמו הוא פחות טוב, התוצר הסופי הוא בעצם איזשהו תוצר של ילדים שלא מגיעים לרמה מספקת על מנת למשוך קדימה את קטר ההשכלה. אבל יש עוד דבר מדהים בסיפור הזה. מדינת ישראל אמרה, תקשיבו, הווה ונתחכמה להם. בואו נהיה אינטליגנטים. נבנה אוניברסיטה בדרום. חזון הנגב של בן גוריון, שלא גר בצריפים פולה, כן? מה חזון הנגב? חזון הנגב, נבנה אוניברסיטה בבאר שבע. וואו, תקשיבו, אוניברסיטה. עכשיו אני יכול להגיד לכם משהו. יש טעות מאוד קריטית בלחשוב מה המשמעות של אוניברסיטה. אוניברסיטה טובה. המשמעות שלה לכל מה שקורה סביבה היא הרבה יותר מרחיקת לכת מאשר מוסד שיש בו סטודנטים שסוחרים דירות ומלא מסעדות כאלה למנצ'יז מסביב. זה הרבה יותר מזה. פתחו אוניברסיטה בדרום. ואז, אוקיי, כל בן אדם נורמלי חושב, פתחו אוניברסיטה, מה עושים? מה השלב הבא אחרי שפותחים אוניברסיטה בדרום? מה עושים? מקומות עבודה. אוקיי, מקומות עבודה. איזה מקומות עבודה? נחשו מה הבאר שבעים עושים באוניברסיטת בן גוריון. מה הבאר שבעים עושים באוניברסיטת בן גוריון? מה הם עובדים? מה הם עובדים? באר שבעים. לא, אבל באוניברסיטה, מה הם עובדים? אנשי שירות. מלכים. שרתים.
לגמרי. הם אנשי שירות, ואז אתם רואים, אוקיי, רגע, רגע, שנייה, אבל תחכו. שנים עשו פה חורבן בבאר שבע. עכשיו רק הקמנו, שנייה, תנו צ'אנס. אז אוניברסיטה בבאר שבע קיימת כמה, 30, 35, 40 שנה, אני לא זוכר, אל תתפסו אותי במספרים. ואז אתה אומר, אוקיי, כל השנים האלה האוניברסיטה הזאת קיימת, שזה אחלה. עכשיו השאלה הקריטית, מה השלב הבא? אז בואו נבדוק, איך מייצרים דור עתיד של תעסוקה באוניברסיטה? מה עושים? מה הדבר שאתה צריך לעשות? מה אתה צריך לדאוג שייכנס לאוניברסיטה? סטודנטים מקומיים, אבל מקומיים. מה אנחנו מגלים? גם בספיר, גם בבן גוריון, אחוז הסטודנטים המקומיים הוא בספרה אחת. אחת. מי שמכיר את השיר של תהילה חכימי, על החבר'ה שיושבים על הדשא ואומרים, וואו, איזה כיף, הרכבת מגיעה עכשיו עד לשער של האוניברסיטה, אני לא צריך להסתובב בכלל בבאר שבע, ואני חוזר הביתה. האוניברסיטה נהייתה בעצם גוף שהוא מושתל בתוך באר שבע, חיצוני לעיר, רוב המרצים לא גרים בבאר שבע, עומר נהפכה לקהילה סגורה למרצים, אז אנחנו אומרים, רגע, יש פה איזה לקונה. האוניברסיטה בחיים לא תשרת את תושבי העיר. דרך אגב, זה חלק מהחשיבה המנגנונית המאוד רעה של מדינת ישראל, שהיא פה משנות ה-50. המורים שבאו למעברות ולימדו את הילדים, ראו את הילדים הטובים, הכי מוצלחים, מה עשו להם? ילדי חוצניקים, לקחו אותם לקיבוץ. מה הם עשו לאנשי המעברות? דפקו את העתיד שלהם שלושה דורות קדימה. את כל ההנהגה האינטלקטואלית הם לקחו החוצה מהם בגיל צעיר, חינכו אותם בקיבוצים, הם הפכו נערי חוץ של הקיבוצים, הם הפכו קיבוצניקים. תשאלו חוצניק קיבוץ משנות ה-50 על הגזענות בקיבוצים, הוא הכי מגן. כי הוא בעצם מוצא. עכשיו, הקבוצה שנשארה בתוך המעברות איבדה אותם. אז הנה אחד. עכשיו, שתיים, כשמסתכלים על זה, מה עושים בבאר שבע? מייצרים אוניברסיטה בתוך באר שבע. האוניברסיטה מנותקת מהעיר בכאלה רמות ואחרות. אין דור המשך בתוך האוניברסיטה שיגיע לבוא וללמד. ואז אתה שואל שאלה, אוקיי, רגע, אז מה זה? מה הבעיה? הרבה אנשים אומרים, אתם יודעים, יש משפט כזה מצוין, מי שמתאמץ, מצליח. נכון? אני התאמצתי, הצלחתי, לא עבדתי, תמיד קיבלתי מלגות, לא עשיתי עשירית ממה שאבא שלי עשה בעבודה קשה, אבא שלי עבד קשה, והצלחתי. זאת אומרת שאין קורלציה בין הצלחה להתאמצות או עבודה קשה. אז עכשיו אנחנו נבדוק את השאלה הזאת מהבחינה, אוקיי, אז איפה פה הממסד? אז בואו נבדוק. הלכתי להרצליה פיתוח, חסתי לאוטו, יפה שם, יש שם ים, בתים גדולים, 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 חומות עוד יותר גדולות, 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 גדולות. והסתובבתי, חיפשתי בית ספר שיהיה כתוב הכותרת שלו, בית ספר מקס פיין מקצועי שש שנתי. לא מצאתי אחד כזה בהרצליה פיתוח. אין. אז אמרתי, כנראה שזה פוקס. אני אסע לכפר שמריהו. נסעתי לכפר שמריהו, חיפשתי שלט שיהיה כתוב עליו בית ספר אורט. אין. באתי ללב תל אביב, חיפשתי בית ספר מקצועי בלב תל אביב. תתפלו לדעת, אין. לא מקבלים רצף תעסוקתי של 12 חודשים, מפטרים אותם כל כמה זמן ואין להם ביטחון תעסוקתי ברמה שאפשר להודיע להם יום לפני שמתחיל הסמסטר שביטלו להם קורס, שביטלו להם את כל הקורסים. זה פשוט כמו עובדי קבלן. אף אחד לא מדבר איתנו, לא אומר לנו מה קורה, אין מסע ומתן, אין שום דבר, זה השכלה שלנו, אנחנו משלמים על זה, אנחנו משלמים על ימים שאנחנו לא באים. יש לנו שיעור אחד בשבוע, כאילו, פשוט בושה. אתם רוצים לקבל את הטופ שיש, נכון? אני בעד לתת למרצים
ביטחון תעסוקתי. אני בעד לתת תנאים, ואני סיכמתי עם ות"ת, אמרתי בואו נתקדם. וות"ת אמרה אין לנו בעיה, אפילו הנציג שלנו מוכן להשתתף בפגישות. אני מחכה לאשר אנחנו נשב ונסגור. למה הנהלה לדעתך לא חותמת? למה היא לא חותמת? כי מי יכולים לגרור את זה? למה שהם לא יגררו את זה? הם יכולים לגרום ככה לסכסוך בין הסטודנטים לבין המרצים. זה נראה לי די הפואנטה של ההנהלה. הם גם שולחים לנו אגרות בנושא, שכל הזמן מוציאות את הצד של המרצים כאלה שלא רוצים לשבת ושדורשים דרישות גבוהות מדי. כשזה שקר, הם דורשים בדיוק את אותו דבר שכבר חתמו עליו בעמק יזרעאל לפני שבוע, ובשנקר ובאקדמית כבר לפני שנה. אני חושבת שכל הסטודנטים צריכים להירתם למאבק, כי אנחנו הדבר היחיד שיכול להזיז את זה כאן, אנחנו הדבר היחיד שמזיז להנהלה. יש פה איזה 4,000 סטודנטים, אם כולנו נקום ונגיד שאנחנו רוצים שההנהלה תחתום על ההסכם, זה יקרה. דת זה המקור לכל הסכסוכים בכל העולם. הכיבוש, במילה אחת. הייתה תוכנית החלוקה, ואז מלחמת ששת הימים, ולאט לאט הסתבר ש... זה סוג של חטא קדמון, שאנחנו משלמים את המחיר שלו עד היום. הוא לא בן 50 שנה, הוא הרבה יותר עתיק. זה אחד הסימפטומים שלו, אבל זה לא המקור. אנשים נוטים לרצות כוח ושליטה על חשבון אחרים. Human nature. שנאה בסיסית בין שני עמים שמקשה מאוד על הניסיונות לחבר ביניהם. תקשורת והידברות, פנייה לכל המוסדות בעולם, אבל בדרכים לא אלימות, כי האלימות והטרור אין להם רייטינג טוב בעולם מתוקן. רוב הסיכויים שלא הייתי יכול לעשות הרבה. התקוממות אזרחית לא אלימה. כמו שאני מעודד אותם היום לעשות ועושה איתם. בדיבורים, לנסות לפחות. אני לא כך יודעת מה הייתי עושה בתור פלסטינאית בהרבה הקשרים, כי אני חושבת שמצבם רע ומר, ואני לא יודעת מה היכולות שיש להם לעשות משהו. אני חושבת שלנו, זה התפקיד שלנו כבעלי הכוח והשליטה. הדרך היחידה שהייתי מציע זה לפעול כמו מהטמה גנדי, השליט ההודי, בלי שום אלימות. לאהוב אחד לשני. לא חשוב מי אתה, איזה דת, איזה עידה, איזה צבע, אהבה. שנתבגר ונפסיק עם הכיבוש ונחיה לצד מדינת פלסטין בשקט ובשלווה. אני עדיין אופטימית ומקווה שנפתור את הסכסוך הזה ונחיה פה ביחד. אני רוצה שיהיה שלום. קודם אני עושה שלום עם היהודים כאן בתל אביב. ואני מרגיש, אני גר בתוך הבית. להתיידד, ללמוד אחד את השני. להכיר אחד את השני. מה שהבטיחו לי בתור ילד, שלא יהיו יותר מלחמות, שנוכל להבטיח לילדים שלנו את זה, ושנוכל גם לעמוד בזה, כי אחרת אין לנו זכות קיום פה, לא לנו ולא לפלסטינאים. ערב טוב לכל הירושלמיות והירושלמים שעדיין נמצאים כאן. הערב בעיר שלהם ושהחליטו לעשות מעשה. ערב טוב לכל הערבים והיהודים שהגיעו לכאן הערב באוטובוסים מכל רחבי הארץ. וערב טוב גם לפלסטינים תושבי ירושלים המזרחית והגדה המערבית שבאו לכאן הערב להפגנת התקווה הזאת. הגענו לכאן היום דווקא לירושלים כדי להגיד הגיע הזמן לשלום. הסיוט הזה חייב להסתיים. בימין מספרים לנו על איחוד ירושלים. אבל אנחנו יודעים שזה שקר. זה לא איחוד, זה כיבוש. המילים היפות של הימין לא מסוגלות לטשטש את המציאות. בירושלים המזרחית
התושבים חיים בעוני, בלי אזרחות, בלי זכויות. ובירושלים המערבית, גם שם אין סיבה לחגיגה. העוני הולך וגובר, ההזנחה חוגגת, הקשישים חיים במצוקה. זו הפכה לעיר פצועה, מוזנחת, שהרחובות שלה מלאים בערימות של זבל ובבריונים של אהבה. הימין אוהב לדבר על ירושלים, אבל בפועל הוא רק שופך עליה בנזין. בממשלה חושבים שאפשר לדבר איתנו על סיפוח במקום לדבר איתנו על שלום. שאפשר לחסל את רעיון המדינה הפלסטינית לצד ישראל. וזה כל מה שמעסיק אותם. במקום להתעסק בעוני, הם מתעסקים בפיצוי למתנחלי עמונה, האדונים האמיתיים של הארץ הזו. במקום להשקיע תקציבים ברווחה, בקשישים, בנכים, הם מתעסקים בחיסול התקשורת החופשית. בממשלה הזו, הקיצונית ביותר בהיסטוריה של ישראל, אין להם אלוהים. אבל הם לא יצליחו לשכנע אותנו שנועדנו לחיות על חרבנו. שכל היהודים בצד אחד וכל הערבים בצד אחר. לחגיגה שלהם צריך לשים סוף. כי אנחנו הרי רואים טוב מאוד מה קורה כאן. עוד מלחמה ועוד אינתיפאדה. פחד שמשתלט עלינו. אנשים מפחדים להיפגע ברחוב. אנשים מפחדים לדבר ערבית באוטובוס. משפחות שלמות נהרסות כאן, ודורות חדשים מצטרפים למעגל השנאה והדמים. רק היום, כמה עשרות מטרים מכאן, קיבלנו תזכורת כואבת למחיר של הכיבוש. צריך לשים לזה סוף! וכשנשים לזה סוף, הכל ייראה כאן אחרת. הפלסטינים יחיו בשלום, בחופש, בלי שלטון צבאי, בלי מחסומים, בלי אלימות של מתנחלים. אחרי 50 שנה הם יזכו בדבר הבסיסי ביותר, בעצמאות בארצם. ובישראל, האזרחים פה, היהודים, והערבים יהיו סוף סוף בראש סדר העדיפויות של הממשלה. התקציבים הענקיים שההתנחלויות בולעות יופנו לרווחה, לבריאות, לתחבורה ציבורית, לדיור, לחינוך, אלינו. ביום הזה אנחנו נחיה בשלום וכל האזרחים יהיו שווים. וירושלים, ירושלים תהיה עיר פתוחה, מגוונת, שוחרת שלום. עיר שנוכל להתגאות בה. עיר הבירה של ישראל וגם של פלסטין. ההפגנה הערב היא לא דבר רגיל. לא ישבנו בבית וחיכינו שמשהו יקרה. לא קבענו את הצעדה הזו לאיזה תאריך סמלי. החלטנו לצאת למסע של מאבק והתעוררות על הדבר הכי בסיסי והכי נחוץ שיכול להיות בארץ הזו. שלום. לא חיכינו, וגם לא צריך לחכות שמשהו יקרה כדי להיאבק על השלום. כי כל יום הוא יום טוב לסיים את הכיבוש. וגם אם נפל לנו החשמל, תקשיבו הערב טוב טוב לנואמים. כי זה הולך לקרות. הכיבוש הולך להסתיים. כי איפה שיש מאבק, יש גם תקווה.